החשוב בקונגרס הרביעי של ה-CNT בשנת 1936 בית אחד במאי בסרגוסה, ספרד. הקונפדרציה הלאומית לעבודה דווקא באיגוד העובדים הבינלאומי. תפיסת הבנייה של המהפכה ראשית תן לכל אדם את מה שצרכיו מבקשים, מבלי שיהיו לו מגבלות אחרות בשביעות הרצון שלו מאשר אלו המוטלות על ידי האפשרויות של המשק. בקשה שנייה מכל אדם את התרומה המרבית של מאמציו בהתאם לצורכי החברה. תוך התחשבות בתנאים הפיזיים והמוסריים של כל פרט. ארגון החברה החדשה לאחר האירוע המהפכני. האמצעים הראשונים של המהפכה. הדברים המוצערים מבוטלים רכוש פרטי, המדינה. עקרון הסמכות וכתוצאה מכך המעמדות המפרידים בין המנצלים והנוצלים, מדוכאים ומדכאים. ברגע שהאושר יתר רועש, ארגוני המפיקים החופשיים יהיו אחראים על הניהול הישיר של הייצור והצריכה. לאחר שתוקם הקומונה האנרכיסטית בכל יישוב, נניע את המנגנון החברתי החדש. המפיקים של כל סניף או סחר שיפגשו באיגודיהם. ובמקום העבודה, יקבעו באופן חופשי את אופן התארגנותו. הקומונה החופשית תתפוס את מה שהחזיק בעבר בבורגנות, כגון מזון, ביגוד, חומרי גלם, כלי עבודה וכו'. כלי העבודה וחומרי הגלם הללו חייבים להיות זמינים ליצרנים כדי שיוכלו לנהל אותם ישירות לטובת הקהילה. מלכתחילה, הקומונות ידאגו לארח את כל תושבי כל יישוב בנוחות מרבית, להבטיח טיפול בחולים וחינוך לילדים. כל האנשים יהיו מוכנים למלא את החובה ההתנדבותית שתהפוך לזכות אמיתית כאשר האדם יפעל בחופשיות להשאיל את עזרתו לקהילה, ביחס לחוזקותיהם וליכולותיהם, והקומונה תמלא את החובה לענות על צרכיו. כמובן שצריך ליצור, מעתה והלאה, את הרעיון שהימים הראשונים של המהפכה לא יהיו קלים וכי יהיה צורך שקל אדם יעשה את המאמץ המרבי ויצרוך רק את מה שאפשרויות הייצור מאפשרות. כל תקופה בונה דורשת הקרבה וקבלה אינדיבידואלית וקולקטיבית ולא כדי ליצור קשיים לעבודת השיקום של החברה שכולנו. ניבצע בהסכמה הדדית. תוכנית ארגון של יצרנים. תוכנית הארגון הכלכלי, בכל ביטוי שיש לייצור הלאומי. תתאים לעקרונות המחמירים ביותר של הכלכלה החברתית, המנוהלת ישירות על ידי היצרנים באמצעות גופי הייצור השונים שלהם, שמונו באספות כלליות של הארגונים השונים ועל ידם, נשלטים בכל עת. כבסיס, במקום העבודה, בייחוד, בקומונה, בכל הגופים הארגולטוריים של החברה החדשה, המפיק והאינדיבידואל קטע, כאבן יסוד של כל היצירות, החברתיות, הכלכליות והמוסריות. כגוף מערכת יחסים בתוך הקומונה ובמקום העבודה, מועצת הסדנאות והמפעל, בהסכמה עם מרכזי העבודה האחרים. כגוף יחסי איגוד לאיגוד, התאחדות המפיקים, מועצות הסטטיסטיקה והייצור, שימשיכו להתאגד ביניהן כדי ליצור רשת של קשרים קבועים וקרובים בין כל המפיקים של הקונפדרציה העברית. בשטח, כבסיס, המפיק בקומונה, שהנה מכל משאבי הטבע של תיחום פוליטי וגיאוגרפי. כגוף מערכת יחסים, מועצת. הגידולים, שתכלול אלמנטים טכניים ועובדים החברים בהתאחדות היצרנים החקלאיים, אחראים על הנחיית התעצמות הייצור, תוך ציון הקרקע המתאימה ביותר לה, על פי הרכבם הכימי. מועצות הטיפוח הללו יקימו את אותה מערכת יחסים כמו מועצות הסדנאות, המפעל והייצור והסטטיסטיקה, ומשלימות את הפדרציה החופשית שהקומונה מייצגת כתיחום פוליטי ותחום גיאוגרפי. הן התאחדות היצרנים התעשייתיים והן התאחדות היצרנים החקלאיים התאגדו לאומית כל. עוד זה רק במדינה שביצעה את טרנספורמציה חברתית, היא מובאה לדילמה זו על ידי אותו תהליך עבודה שאליו הם מתחנכים, הם רואים לנכון להתפתחות הפורה ביותר של המשק, ובאופן זהה אותם שירותים שמאפיין נוטה לעשות זאת על ידי הקהלת היחסים ההגיוניים וההכרחיים בין כל הקומונות האנרכיסטיות, יהיו מאוחדים באותו מובן. אנו מעריכים כי עם הזמן החברה החדשה תוכל לספק לכל קומונה את כל האלמנטים החקלאיים והתעשייתיים הדרושים. לאוטונומיה שלה, בהתאם לעקרון הביולוגי הקובע כי האדם חופשי יותר, במקרה זה הקומונה זקוקה לפחות לאנשים אחרים. הקהילות האנרכיסטיות והפעולה שלהן. הפרט, הקומונה והפדרציה. הממשל יהיה קהילתי לחלוטין. הבסיס למנהל זה יהיה איפה הקומונה. הקומונות הללו יהיו אוטונומיות ויתאחדו אזורית ולאומית למימוש מטרות בעלות אופי כללי. זכות האוטונומיה לא תשלול את החובה לציית להסכמי דו-קיום קיבוציים, שאינם משותפים לשמאות, פשוטות ומתקבלות במהותן. לפיכך, קומונה של צרכנים ללא הגבלה מרצון, תת-חייב לפעול על פי כללים בעלי אופי כללי שאחרי דיון חופשי הוסכם ברוב. מאידך גיסא, לאותן קומונות אשר, עקשן לתיאוש, מסכימות לדו-קיום מסוגים אחרים, כגון נטוריסטים וחשפנים ואחרים, תהיה זכות לממשל אוטונומי, מנותק מהתחייבויות כלליות. מכיוון שהקומונות הנטוריסטיות העירומות האלה, או כל סוג אחר של קומונות, לא יוכלו לספק את כל צרכיהן, ככל שיהיו. מוגבלים ככל שיהיו, נציגיהם לקונגרסים של הקונפדרציה העברנית של הקומונות האנרכיסטיות. האנרכיסטיות יוכלו להתקשר בהסכמים כלכליים, עם שאר הקומוניות החקלאיות והתעשייתיות. לסיכום אנו מציעים, יצירת הקומונה חישות מתאמת חברתית כללית ומנהלת. הקומונה תהיה אוטונומית ותורכב לשאר הקומונות. הקומונות יתאחדו אזורית ואזורית, ויקבעו את גבולותיהן הגיאוגרפיים כרצונו, כאשר יהיה נוח לו אחד עיירות, כפרים ומקומות קטנים. בקומונה אחת, מכלול הקומונות הללו יהווה קונפדרציה עברית של הקומונות האוטונומיות האנרכיסטיות. לשם תפקידה ההפצתי של הייצור, וכדי שניתן יהיה לטפח טוב יותר את הקומונות, ניתן ליצור אותם גופים משלימים שמטרתם להשיג זאת. לדוגמה, מועצה קונפדרלית לייצור והפצה, עם ייצוגים ישירים של פדרציות הייצור הלאומיות וקונגרס הקומונות השנתי. שליחות ודפקות פנימי של הקהילה. הקומונה חייבת לדאוג למה שמעניין את הפרט. הוא יצטרך לדאוג לכל עבודות הארגון, הסידור והיפות האוכלוסייה. ממגורי תושביה של המאמרים והמוצרים המוצבים לשירותקם על ידי איגודי העובדים או איגודי המפיקים. הוא יעסוק גם בהיגיינה, סטטיסטיקה קהילתית וצרכים קולקטיביים, הוראה, מוסדות בריאות ושימור מתקני בריאות. תקשורת מקומית. היא תארגן יחסים עם הקומונות האחרות ותדאג לעורר את כל הפעילויות האמנותיות והתרבותיות. לצורך מילוי נכון של המשימה הזאת מונה מועצת. קהילה אליה יתווספו נציגי מועצות הטיפוח. הבריאות, התרבות, ההפצה וההפקה והסטטיסטיקה. הליך בחירת המועצות הקהילתיות ייקבע על פי מערכת שבה הם קובעים את ההבדלים שרואה את צפיפות האוכלוסייה, תוך התחשבות שידרש הזמן לויזור פוליטי של המטרופולינים, המהווים איתם פדרציות של הקומונות. לכל התפקידים הללו לא יהיה אופי מנהלי או בירוקרטי. מלבד אלה המבצעים, פונקציות טכניות או פשוט סטטיסטיות, האחרים ימלאו גם את תיעודם. כמפיקים, ונפגשים בפגישות בסוף יום העבודה כדי לדון בשאלות מפורטות שאינן מצריכות אישור של האספות הקהילתיות. הכינוסים יתקיימו פעמים רבות ככל שידרשו האינטרסים של הקומונה, לבקשת חברי המועצה הקהילתית, או על פי רצון תושבי כל אחד מהם. יחסים והחלפת מוצרים כפי שכבר אמרנו, הארגון שלנו הוא פדרליסטי במהותו ומבטיח את חופש הפרט בתוך הקבוצה והקומונה. של הקומונות בתוך הפדרציות ושל האחרונים בתוך הקונפדרציות. אנו עוברים, אם כן, מהפרט אל הקהילה, מבטיחים את זכויותיהם לשמור על עקרון החופש בלתי מוחשי. תושבי הקומונה ידינו בינם לבין עצמם בבעיות הפנימיות שלהם, ייצור, צריכה, הדרכה, היגיינה וכל מה שצריך להתפתחות המוסרית והכלכלית של אותו. במקרה של בעיות שמשפיעות על אזור או מחוז שלם, על הפדרציות להתלבט, ובפגישות ובאספות שהם מקיימים יוצגו כל הקומונות, שנציגיהן יתרום לנקודות המבט שאושרו בהן בעבר. לדוגמה, אם הם צריכים לבנות כבישים, לקשר בין עיירות אזור או נושאי תחבורה והחלפת מוצרים בין אזורים חקלאיים ותעשייתיים, טבעי שקל הקומונות יחשפו את הקריטריונים שלהן, שכן הן גם צריכות לתת את עזרתן. בעניינים בעלי אופי אזורי, הפדרציה האזורית תיישם את ההסכמים, ואלו ייצגו את רצונם הריבוני של כל תושבי האזור. ובכן, זה התחיל באינדיבידואל, ואז עבר לקאומנה, משם לפדרציה ולבסוף לקונפדרציה. באותו אופן, נגיע לדיון בכל הבעיות הלאומיות, שכן הארגונים שלנו ישלימו זה את זה. הארגון הלאומי יסדיר את היחסים הבינלאומיים, ויהיה בקשר ישיר עם הפרולטריון של מדינות אחרות, באמצעות הארגונים שלהם. המקושרים כמו שלנו להתאחדות העובדים הבינלאומית, לצורך החלפת מוצרים מקומונה לקומונה, המועצות הקהילתיות יקימו מערכת יחסים עם הפדרציות האזוריות של הקומונות ועם המועצה הקונפדרלית לייצור והפצה, בטענה למה שהן צריכות ולהציע את מה שנשאר, באמצעות רשת. מערכות היחסים שנוצרו בין הקומונות ומועצות הייצור והסטטיסטיקה שהקימו הפדרציות הלאומיות של המפיקים, בעיה זו נפתרת ופשוטה והנה ההיבט הקהילתי של אותו, המכתבים של המפיק יספיקו ויהיו ניפקו על ידי מועצות הסדנה והמפעל, ויתנו את הזכות שהם יכולים לרכוש את הדרוש כדי לכסות את כל צרכיהם. מכתב המפיק מהווה תחילתו של סימן לשינוי, אשר יהיו כפופים לשני מרכיבי הרגולציה הבאים, ראשית, שהוא אינו ניתן להעברה, שנית. סיום מצ נוהל של פיו במכתב ערך העבודה נרשם בחידות של יום העבודה ולערך זה יש תוקף של שנה לכל היותר לרכישת מוצרים. לגורמי האוכלוסייה הפסיבית, המועצות הקהילתיות יספקו להן את מכתבי הצריכה. כמובן, איננו יכולים לקבוע סטנדרט מוחלט. יש לכבד את האוטונומיה של הקומונות, שאם ימצא לנחם, תוכל להקים מערכת חילופי פנימית נוספת. ובלבד שמערכות חדשות אלה אינן יכולות לפגוע, בכל מקרה, באינטרסים של קומונות אחרות. חובותיו של האינדיבידואל לקולקטיביות ולתפיסת הצדק המפיץ. אנרכי זמנו תואם כל מערכת תיקון, עובדה המרמזת על היעלמותה של מערכת המשפט המתקנת הנוכחית, ולכן. מכשירי הענישה, בתי סוהר, בתי אלה וכו', מאמר זה מניח כי הדטרמיניזם החברתי הוא הגורם העיקרי לפשעים כביכול במצב העניינים הנוכחי, וכתוצאה מכך, לאחר שהסיבות שמקורן בפשע יעלמו, ברוב המקרים הוא יפסיק להתקיים. לפיכך, אנו שוקלים, ראשית, שבני אדם אינם רעים מטבעם, וכי הפשע הוא תוצאה הגיונית של מצב העוול החברתי בו אנו חיים. שנית, על ידי מענה לצרכיהם, מתן מקום לחינוך רציונלי ואנושי, גורמים אלה צריכים להיעלם. מסיבה זו, אנו מבינים שכאשר האדם אינו מצליח למלא את חובותיו, הן בסדר המוסרי והן בתפקודיו, כמו פיק, יהיו אלה האספות הפופולריות אשר, במובן הרמוני, ייתנו פתרון צודק למקרה. לפיכך האנרכיזם יבסס את פעולת התיקון שלו בנושא רפואה ופדגוגיה, המניעה היחידה שאליה מכיר. המדע המודרני בזכות כזו. כאשר אדם קורבן לתופעות פתולוגיות, ניסיונות נגד ההרמוניה שחייבת לסרור בין אנשים, טיפול פדגוגי ידאג לרפא את חוסר האיזון שלו ויעורר בו את תחושת האחריות החברתית האתית שהוא רושה עלו בריאה היא כחישה אותו מטבע דברים. השאלה הדתית. הדת, ביטוי סובייקטיבי גריידא של האדם, יזוהה ברגע שהיא תידחה למשכן המצפון האינדיבידואלי, אך בשום מקרה אין לראות בה צורה של רהבתנות לציבור או כפייה מוסרית או אינטלקטואלית. אנשים יהיו חופשיים להעלות רעיונות מוסריים רבים ככל שהם רואים לנכון, וכל הטקסים ייעלמו. הגנה על המהפכה אנו מודיעים בצורך להגן על הכיבושים שנעשו באמצעות המהפכה. יש להניח שהקפיטליזם שלהם לא יתפטר מלהיות נישל מהאינטרסים שעם הזמן היא רכשה. לכן, כל עוד המהפכה החברתית לא ניצחה בינלאומית, יינקטו האמצעים הדרושים להגן על המשטר חדש, בין מפני סכנת פלישה קפיטליסטית זרה, שהוזכרה לעיל. או כדי למנוע מהפכה נגדית במדינה הפנימית. צבא קבע מהווה את הסכנה הגדולה ביותר למהפכה, שכן בהשפעתו תיווצר הדיקטטורה שנועדה לפגוע באנושות. ברגעים האבק, כאשר כוחות המדינה, כולם או חלקם, מצטרפים לעם, כוחות מאורגנים אלה יעניקו את עזרתם ברחובות כדי להביס את הבורגנות. לאחר שהשתלט על זה, סיים את עבודתך. העם החמושי ואת הערובה הגדולה ביותר נגד כל ניסיון לשקם את המשטר שנהרס על ידי מאמצים מבפנים או מחוץ לארץ. ישנם אלפי עובדים שצעדו בצריפים ויודעים טכניקה צבאית. מודרנית. שלחל קומונה יש את החימוש שלה ואת מרכיבי ההגנה שלה, שכן עד שהמהפכה תתאחד סופית, אלה לא ירסו כדי להפוך אותם למכשירי עבודה. אנו ממליצים על הצורך בשימור מטוסים. טנקים, משאיות משוריינות, מקלעים ותותחים נגד מטוסים, מכיוון שבאוויר נמצאת הסכנה האמיתית של פלישה קפיטליסטית זרה. אם הרגע הזה יגיע, העיר תתגייס במהירות להתמודד מול האויב, ותחזיר את המפיקים לאתרי העבודה ברגע שימלאו את משימת ההגנה שלהם. בהתגייסות כללית זו יובדו כל האנשים משני המינים המתאימים למאבק ומתכוננים לכך על ידי ביצוע המשימות המרובות הנדרשות בלחימה. כעדרי ההגנה הקונפדרליים המורחבים עד למרכזי הייצור, יהיו האזרים היקרים ביותר לביסוס כיבושי המהפכה ולהכשרת מרכיביהם למאבקים שבהגנה עליהם עלינו לקיים ברמות גדולות. לכן אנו מצהירים, ראשית, פירוק הנשק של הקפיטליזם מרמז על העברת נשק לקומונות, אשר יהיו אחראיות על שימורן וידאגו, ברמה הלאומית, לארגן בעילות את אמצעי ההגנה. שנית, במסגרת הבינלאומית, נצטרך לבצע תעמולה אינטנסיבית בקרב הפרולטריון של כל המדינות, כך שיעלו את מחאתם האנרגטית ויכריזו על תנועות סולידריות מול כל ניסיון פלישה של ממשלותיהן. יחד עם זאת, הקונפדרציה האיברנית שלנו לקומונות אוטונומיות אנרכיסטיות תעזור, מבחינה מוסרית וחומרית, לכל המנוצלים בעולם, להשתחרר לנצח מההשגחה המפלצתית.